ארגון ישמח לב, עושים שמח בלבבות. שארגון ישמח לב זה ארגון ייחודי מאוד משאר ארגונים אחרים. כלומר, קודם כל דאגתו הוא לחולה האישי הפרטי, גם לדאוג לו להסעות לבתי חולים, לדאוג לו מבחינה פיננסית, לעזור לו בכל מיני צרכים שהוא שייך להם, לעזור לו גם בשמחת הלב, פשוט להוציא את המועקה הנפשית שקיימת אצלו, וכולנו יודעים שיש כל כך קושי נפשי להרבה חולים כשהם עוברים את המצבים הקשים שלהם, בפרט ילדים חולי סרטן, שעוברים ימים כלילות, ימים קשים ביותר, שאין לנו אפילו את המושג הקטן, וכשאני מדבר על זה אני ממש מתרגש, את המושג הקטן שבקטנים, להבין את הפרטים הקטנים, מה שמתחולל אצלם בראש, איזה ימים קשים שהם עוברים, איזה מבוכות שהם עוברים. מוריי ורבותיי, זה לא פשוט. זה דבר שיום יום הם עוברים טיפולים קשים ביותר, וצריך מישהו שייתן להם את התמיכה הנפשית. וארגון ישמח לב לקח על עצמו את כל המשימה הזו, גם לעזור להם כלכלית כמה שניתן וכמה שאפשר, עם כל הקושי שיש לארגון הזה. הוא נותן מעצמו כבר מזה לפחות 8 שנים, הוא קיים מבלי להתפרסם, מבלי לדעת על עצמו, אבל הגענו למסקנה פה אחד שאין ברירה אלא פשוט לומר לציבור, אין ביכולתנו יותר. ישמח לב זה שיר שכולו לב, חברים שאוהבים שמח, ידידים שיודעים לרקוד. ישמח לב זה מנגינה של נשמה, חבורה רעננה והניזה, עם המון מרץ ותקווה. אף פעם לא שוכחים כי כל ישראל אחים, תמיד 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 זוכרים, קרובים ורחוקים כי כולנו יהודים, תמיד תמיד מאמינים, להגיע לכל החברים, בכל לטוב ובכל מקום, עם הרבה שמחה, שירים וריקודים. כולם יודעים, קטן וגדול, ילדים והורים, כי נשמח לב, כולם שמחים, מנגינה עם נשמה נותנים, את הצבע ללב מכניסים, כולם למעגל מתחברים, כי ישמח לב כולם מבקשים. Hi, I'm one of the many volunteers of Yismach Lev. Should it be in the morning, should it be at night, when they give us a call, we go over to a hospital or to somebody's house, a child, a sick child, or a full room of sick people. We try to do whatever we can to make them happy. Should it be we're coming to blind people, to see them, they're blind, they don't see nothing, but they give such a smile, it just lightens up. Sometimes when I'm busy and they give me a call, I just feel obligated to go. Because you just, once you're there, you feel it every time and you just want to go and you just want to make these people happy. And it's just one great feeling to be part of this organization of Yismach Lev. ארגון ישמח לב, סיוע ותמיכה לחולה ולנזקק. עריכת ערבים ומסיבות במרכזים רפואיים, בבתי אבות ובבתי חולים לשיקום. ארגון מסיבות וערבי ריקוד במחלקות ילדים בבתי חולים. ארגון ערבי שמחה ומסיבות במוסדות לילדים נכים ומוגבלים. הפעלת מערך מתנדבים המשמחים בבתים של ילדים נתקעים ושבורי לב.
הסעות חולים ומשפחותיהם לבתי החולים חינם. ארגון ישמח לב, תא דואר 41013 ירושלים, טלפון 050-4120-460, 050-4120-460. ארגון ישמח לב, עושים שמח בלב.